רדיוכירורגיה זאת שיטת טיפול שמבוססת על הקרנה חדה, עוצמתית מאוד, של גידולים או תהליכים אחרים כגון מומים של כלי דם, באופן קלאסי בתוך הגולגולת, יכול להיות בתוך המוח או בגולגולת עצמה. המטרה שלה זה לחסל את התהליכים האלה בעקבות הקרינה הזאת. הטיפול הוא חד פעמי ונמשך כחצי שעה. בסיומו, הגידול כבר אינו פעיל. הטיפול אינו מתאים לגידולים גדולים שגורמים להפרעה תפקודית. היתרון של הרדיוכירורגיה בכך שהיא לא שיטת טיפול פולשנית. בניגוד לנוירוכירורגיה קונבנציונלית, אין ברדיוכירורגיה חתך בעור, אין חדירה לתוך הגולגולת, הקרינה חודרת בידינו מבלי שיהיה צורך בפתח פיזי. הטיפול מתחיל בבדיקת דימות בה מגדירים בצורה טובה את הגידול ומתאימים מסגרת מתאימה לראש החולה לצורך קיבוע. החולה מובא לחדר המאיץ הקווי, שזה המכשיר שמייצר את הקרינה, הוא שוכב על מיטה טיפולית, אנחנו מקיילים את המערכת עבורו, ואחר כך משגרים את הטיפול, שאורך כחצי שעה. בסוף הטיפול אנחנו משחררים את החולה מהמאיץ, ואחרי תקופה של מספר דקות של השגחה, הוא משוחרר הביתה. לרדיוכירורגיה יש אחוזי הצלחה גבוהים שעוברים את ה-90% במרבית הגידולים המטופלים. בבית חולים אסותא קיים היום מאיץ קווי, שהוא מהמתקדמים בעולם. בתוכו מורכבות מערכות משוכללות מאוד של עקיבה בזמן אמת, שמאפשרות לעשות טיפול ברדיוכירורגיה גם באיברים זזים, שלא כמו הראש או המוח, דוגמה ריאות, איברי הבטן ועמוד השדרה, ולהשיג אחוזי הצלחה שדומים למה שהשגנו לאורך שנים בגידולי המוח.